הפלג השני של תוכניתנו בסולם במעלות השירה, שבה אנחנו מארחים את החזן אליהו גרינבלט. אנחנו נשמע עוד כמה וכמה יצירות, גם נשוחח עמו. אנחנו נפתח את השעה השנייה של תוכניתנו בשומע, כל ביכיות, יצירתו הידועה של מלבסקי, אבל בנופח של החזן אליהו גרינבלט. אם כן, שומע כל ביכיות.
שומע כל בחיות, יצירתו של מלבסקי, יצירה שאתה ודאי אומר